למד אצלנו בישיבה. היום כבר נשוי עם ילדים ברוך השם, הוא אברך, והיא אחות בבית החולים שערי צדק. היא סיפרה מה שסיפרה לה יולדת בשבת, יולדת שילדה בשבת הקודמת. היא סיפרה לה שהיא גרה, אמרה את השם ולא משנה, אחד הקיבוצים החילוניים לגמרי שיש שם בדרום, כל הקיבוץ אין אווירה של שבת, והיא לפני שנתיים התחילה לשמור שבת. בעלה קצת פחות, אבל מתחזקים ביחד, היא שמירת שבת מלאה. עם ילדים קטנים בבית, קשה מאוד להיות בקיבוץ שכולו לא שומר שבת, ורק היא לבד שומרת שבת. הסיכמה עם בעלה, שבשבתות הם לא נשארים בקיבוץ. שבתות הם הולכים לקרובי משפחה דתיים, יש להם מכמה צדדים קרובי משפחה, וכך היה. בשנה האחרונה, כל שבת, הם לא היו בקיבוץ, הלכו להתארח. שבת שמחת תורה הם כן נשארו בבית, וגם ערכו זוג. למה? כי לקראת לידה, קשה לה לנסוע, אז נשארה בשבת שמחת תורה בבית, וגם ערכו זוג בביתם. בבוקר שומעים יריות, שומעים דיבורים בערבית, רואים כל מה שקורה בחוץ, נעלו את עצמם, ואלה חיות אדם האלה עברו בית בית, פוצצו, טבחו, שרפו, וליבם מפרפר בקרבם. למרבה הפלא, הם רואים מהחרכים שם שהמחבלים עוברים ליד הבית, מדלגים מהבית שלהם ועוברים לבית הבא. המשיכו שם לטבוח, לבית אפילו לא ניגשו, זה היה חידה. למה לא ניגשו לבית הזה? הם ניצלו כולם, גם האורחים, גם... כשתפסו אחר כך את המחבלים עם הרשימות, אתם יודעים שהתפרסם שעובדים, שהיו עובדים שם, יש אחת שהיא הייתה אשת שמאל, והיא אומרת, אני לא מאמינה, זה אדם שאני נתתי לו צעצועים לילדים, ממתקים, כמה פינקתי אותו, כי הייתי בטוחה, ואני תמיד דגלתי באחוות עמים, ודאגתי לילדי עזה. בסוף התברר שהוא עשה רישום של כל הקיבוץ, כמה ילדים יש בכל משפחה, את מי להרוג ואת מי לקחת בשבי, אלה ארבעה ילדים עם כלב, אלה ככה, ממש פרטים הכל, פרטים, פרטי פרטים, עם רשימות, מצאו את זה בידיים של המחבלים האלה. כשמצאו את הרשימה הזו, אז יש פירוט על כל הרחוב שלהם, כמו של כל הקיבוץ, אבל על הבית שלהם כתוב, בשבתות הם לא נמצאים בבית. ואז כשהם הגיעו, לא נמצאים, אין מה לגשת לשם. דילגו על הבית שלהם, המשיכו הלאה. זה מעשה שסיפרה יולדת בשבת לאחות אשתו של מי שלמד כאן בישיבה.